ברוכים הבאים חברים יקרים לפודקאסט של לשכת מתווכי הנדל"ן, פרק מספר כלשהו בסדרה, אין לי מושג כמה, והיום אנחנו מארחים אצלנו את צלם הבית, סתם לא צלם הבית, אבל את חבר, מכר, איש מקצוע, נווה, ספר לחברים, ויקטור, כיף קצת להיות עליך, פה. מה, כמה, למה, מאיפה אתה מגיע, מאיפה התחום, שוט, קדימה. יאללה, אז אני אספר ככה קצת על עצמי. שמי נווה ברגמן, אני בחור בן 23 כרגע. צלם ועורך וידאו לבעלי עסקים. כרגע, חשוב שאתה כרגע. כן, יכול להיות מחר אני אהיה 24, מי יודע. אתה יודע מתי זה ישודר בסוף. אני אומר... נשתדל עוד 24. אמן. אז אני צלם ועורך וידאו לבעלי עסקים. בשנה וחצי האחרונות, כמעט שנתיים, באמת עזרתי לעשרות עסקים להגיע למטרות שלהם. כמה זמן? סליחה. שנה וחצי, כמעט שנתיים אפילו. אני יוצר תוכן בעיקרון מגיל 9, היה לי ערוץ יוטיוב, הייתי עושה המון סרטונים והמון דברים, ועושה ולוגים וכל מיני דברים מצחיקים כאלה. ובצבא ככה התגלגלתי ונהייתי יוצר תוכן בעמוד פזמגרם, זה עמוד חיילים, עמוד חדשות מאוד מוכר עם 200,000 עוקבים, באפליקציה וכל מיני דברים. כמה עוקבים של האתר הזה? 215,000 עוקבים אם אני לא טועה. זוכרת עוד מהתקופה שהייתי רס"ר משמעת. איך אתה נראה כמו רס"ר משמעת. באתי להגיד לך את זה לפני שהגענו, שאתה מזכיר את הרס"ר שלי. יש לנו טייקאסט. כן, יש מבט כזה של רס"ר. אבל עבר, זהו מספיק. אוקיי, מה זה, ספר קצת, מה זה אומר, איך יוצרים תוכן בגיל 9? אז לא יודעים ליצור תוכן, זה הקטע. 24, 10 שנה אחורה, חביבי. בדיוק, אז הייתי... היה בכלל טלפונים אז? זהו, אז היה לי מסרטת וידאו, והייתי מצלם כל מיני סרטונים, אפילו פשוטים כאלה, הייתי מצלם סרטונים של אפקטים, נגיד מערכונים קצרים שלי יורה בעצמי, ועושה אחרי זה בעריכת וידאו מוסיף כדור, ירייה כזה, או חרב לייזר, או כל מיני דברים קטנים כאלה ומעלה אותם. וכמובן שבהתחלה היה את הילדים בכיתה שצחקו, לעגו עליי, או אמרו לי, למה אתה עושה את השטויות האלה? ולא באמת ראו בזה ערך. כמו כל יוצר תוכן בתחילת דרכו, היית עושה את השטויות האלה של ההתחלה, ולאט לאט כבר שגדלתי, זה נהיה שונה, פתחתי טיק טוק, אינסטגרם, התחלתי להשקיע ברשתות, והבנתי שמה שאנשים באמת מעניין אותם לראות, זה לא את הסרטונים האלה של היום אני מחזיק חרב מעד, עושה שטויות או טריקים בסקייטבורד, היה לי גם עמוד שהייתי מדבר על איך עושים קפיצות בסקייטבורד, וברגע שבאמת כאילו התחלתי ליצור תוכן כמו שצריך, בגיל טיפה יותר מאוחר הייתי עושה מערכונים מצחיקים, ובצבא הייתי עושה סרטוני בדיחות ומערכונים וכל מיני דברים שהם קצת מעבר, הייתי עושה הרבה סרטוני הידעתה, מי שמכיר אותי מהטיקטוק היה יודע שהייתי עושה סרטוני, קראתי לזה הידעתה של שישי, הייתי נכנס ומספר כל מיני עובדות מעניינות. למשל, אני לא יודע אם ידעת, האיש השני ששרד נפילה ממפלי הניאגרה מת בכך שהוא החליק על גליבה של תפוז. זה סיפור כאילו, כנס תבדוק את זה, זה ממש לראות את זה. נכון? אבל זה מעניין. פתאום התחלתי להבין שיש מבנה לסרטון גם, יש לך הוק, יש לך את האמצע של הסרטון ויש לך סיומת. היום כבר שאני בונה... היום כבר כמעט כולם. בדיוק, היום כבר אנשים יותר מבינים את זה, אבל הם מבינים שאתה לא יכול סתם לצלם סרטון, כי הוא כבר כנראה לא יתפוס, צריך לעבוד לפי איזה סיסטם מסוים, שיטה מסוימת, שבאמת תתפוס. היום התוכן צריך להיות מעניין, אני לא יכול סתם לדבר על שטויות, ואני צריך להיות מאוד נשתי. זהו, אז משהו כמו 15 שנה יוצר תוכן, בצבא מיקלתי את זה ולמדתי את זה יותר, שהשתחררתי, לקחתי קורסים וסדנאות גם של אסטרטגיה, הייתי 3 חודשים בסדנת אסטרטגיה ולמדתי איך אני בונה אסטרטגיה שיווקית לאנשים גם. והיום העולם הולך לשתי מקומות, אחד זה העולם של קהילות, לבנות קהילה סביבך, להיות יוצר תוכן ולבנות איזושהי קהילה סביבך, וברגע שאנשים מכירים אותך ורואים אותך כאוטוריטה מסוימת, אז הם גם יקנו ממך. אם זה יקנו ממך, אם זה יעקבו אחריך או יעשו דברים כמו שתבקש, והשני זה נישתי, להתמקד לנישה מסוימת. אם אתה לא חברה גדולה עכשיו שיש לה המון כסף להשקיע, תהיה מאוד נישתי. למשל בוא ניקח משהו. בדיוק. רגע, סליחה שאני קוטע אותך. בשנתיים האחרונות, אם אני זוכר סלש מכיר נכון, ושם בעצם הכרנו, די עברת לצד השני של המצלמה. זאת אומרת, היום אתה יותר עוזר לאנשים לייצר את ה... זהו. ברור שאתה גם מייצר לעצמך תוכן. זה חשוב מאוד. כמו שביקשתי ממך סרטון קטן לאיזשהו כנס שהתארחת בו, של המחר שלי, אז לא קיבלתי סרטון מול הטלפון שלום, קיבלתי משהו ערוך, מסודר, עם
כתוביות, כתוביות, נאונים מאחורה, מצד ימין ומשמאל. אני חושב שהאיכות באמת משנה. היום הגענו לעידן שאגב, אני עכשיו נזכר, ואני אומר את זה גם לכם חבר'ה, שאנחנו לא חידשנו את ההגרלה של מי שהיה בכנס. צריכים לחדש אותה. צריכים לתאם את זה, כן. אפילו נשדר, נעשה מחדש. אני אשמח מאוד, יש עדיין מישהו שלא זכה. אז בעיקרון עברת לצד השני של המצלמה, והיום אתה עוזר... אני עוזר... אתה בונה להם את... או שאני... אני אגיד לך למה. עזוב אותי, יש כמה חבר'ה שבאמת כאילו כבר מייצרים תוכן, כבר נמצאים בתוך הגלגל הזה, עושים סרטונים, עושים זה, יצרו לעצמם איזשהו מקום, בין אם הוא מלמידה עצמית או משהו כזה. אבל עכשיו יש לנו, אנחנו מתווכים יועצי נדל"ן, לא משנה איך נקרא לזה, אנחנו עובדים עם קליינטורה מאוד מאוד רחבה כדי לעשות עם מעט אנשים עסקאות. וכולנו היום יודעים שתוכן הוא המלך, מה שנקרא. בין אם אנחנו אוהבים את זה, לא אוהבים את זה. אבל בוא ניגע... אתה לא יכול, כאילו, אי אפשר להסתפק רק בדור טו דור. בתור אחד שעושה 15 שנה. ויש כאן כל המצלמות, איזה יוטיוב שלנו, באינסטגרם, בפייסבוק, לא משנה מה, של מתווך. שנה, שנתיים, 3 בתחום, 20 שנה בתחום, לא משנה מה. ובא לו להתחיל לעמוד מול המצלמה. ואני אומר לך שלא רק אני, כולנו רואים את זה. יש את הפחד. אז זו שנייה את מה צריך לעשות, איך צריך, זה נגיע לזה עוד מעט. טיפ ראשון, איך לעזאזל עוברים את הפחד הזה ממה שאתה אמרת שאצלך לא היה כנראה, כי התחלת את זה בגיל 9. אז זהו, זה היה לי פחד מאוד גדול. בגיל 9 היינו קופצים מבניינים, ילדים, אבל את הבקסטורי. איך אותו אחד שאומר, אני רוצה להתחיל לעשות סרטון 2, 3, קודם כל בראש ובראשונה בכלל, מה הטיפים הראשונים שלך? איך לעבור את המחסום הראשוני של בכלל, לקחת את המצלמה ולכוון אותו על הפרצוף שלו, ולא על הדירה, ולא על הנכס, ולא על המשרד, ולא על המסחרי, לא משנה מה. איך עוברים את החשש הזה מהמצלמה, או יותר נכון, אתה יודע מה, אני אפילו לא חושב שזה מהמצלמה, איך עוברים את החשש הזה? מלהראות עצמך ברשתות, בדיוק. אז הפחד הוא באמת, זה לא המצלמה, זה יותר מה יחשבו עליי. אני גם רואה אנשים שסיימו לצלם, ואז ישר אומרים, לא, אני לא אעלה את זה, אולי יחשבו איתי ככה, אולי יגידו. גם היה לי לקוחות שסיימתי לצלם אותם ושלחתי להם, ועדיין חששו אם לעלות. אני הייתי צריך להגיע למצב שאני מדבר איתם ומעלים. וואו, שילמו כסף, עבדו עם מקצוען, איתך, עשית להם את כל העבודה, ואז לא העלו. אז זהו, אז הייתה לי לקוחה אחת שממש חששה, והיא פשוט אמרה לי, אני לא יודעת, אני אומרת פה משהו שאני מפחדת שיגידו לי משהו, שיעשו איתי משהו. נכנסתי איתה לשיחת מוטיבציה של, את זוכרת שדיברנו בהתחלה, אחת הדרך שאת רוצה להיות כוכבת רשת, ושאת רוצה לעלות, שאת רוצה שיכירו אותך ברשתות, את רוצה להיות כמו אוטוריטה X, אני לא אגיד את השם שלה? היא אמרה לי, כן. אוקיי, ואת חושבת שהיא בשביל להגיע למקום שהיא הגיעה, היא לא העלתה דברים גם שהיא לא הייתה איתה 100%? אמרה לי, כן. אז אני אגיד לך מה, בואי נעלה את הסרטון, נחכה 3 ימים. אם הוא לא טוב, אנחנו נסיר אותו ונעביר אותו לארכיון ובוא נראה. הסרטון הזה שלה הגיע תוך 24 שעות ל-20,000 צפיות באינסטגרם. משהו מטורף, היה לה כמות תגובות הכי גבוהות שהיה לה אי פעם, ואז היא אמרה לי שהיא התייעצה, היא הראתה אותו לאיש שיווק שהוא חבר מאוד מאוד טוב שלו, אמרה לה, שמי, זה כתוב גאוני, מי כתב לך את זה? פשוט גאוני שזה כתוב ככה. עכשיו אתה נותן לעצמך מה אמרת, אבל סבבה, יאללה, נו, בסדר. אבל כל הקטע זה שיכול להיות שזה גם לא היה מצליח והייתה מורידה אותו. אבל מה אתה מציע לו? בוא, הוא כיוון את המצלמה אליו, לא ב... אז יש כמה טיפים שאני משתמש בהם אצלי. עשה את זה לבד. יש כמה דברים שאני נותן אותם אצלי, ואגב אפשר ללמוד אותם בכל מקום. צור, חבר'ה, עט, דף, זה הזמן. תקשיבו לבן אדם שהוא צלם מגיל 9. אז ככה, דבר ראשון, אם אתם בתחילת דרככם, אני מאוד אוהב לעבוד עם עוד מישהו מולך, חבר, צלם נוסף, מישהו שיעמוד מולך ויצלם, ואל תסתכלו ישירות לתוך המצלמה, דברו אליו, שיעמוד מאחורי המצלמה, תדברו אליו. אתם תראו שאם הזמן הוא טיפה יצחיק אתכם או ירגיע אתכם, אתם לא מרגישים שאתם לבד מול המצלמה ויש מלא אנשים ומלא רעשים סביבכם, אלא אתם מדברים לחבר קרוב שנמצא מול העיניים, וזה לא מפחיד אתכם פתאום. דבר שני, אני רואה שהרבה עושים, הם מכניסים כאילו, תנסו כמה שפחות להגיד את כאילו האלה. אם אתם יודעים שאתם עומדים להיתקע, פשוט תשתקו, זה בסדר, צריך לתת את ההפסקות האלה, לדבר לאט לפעמים לעצור, כי מה היופי? אתם אחר כך שולחים את זה לאורך, שידע לעשות את הקאטים הנכונים. כשעושים קאטים, אז אני מוריד את הרגים נגיד ואין לו אורך. גם בעצמו יכול לערוך את זה. זה גם אפשרי, אתה יכול לערוך את זה בעצמך, אבל יהיה לך הרבה יותר קל לערוך, אם יהיה לך רגעי שקט שאתה צריך להוריד, מאשר אם יש לך כל שנייה כאילו,
המילות מעבר האלה, תנסו להימנע מהם כמה שאפשר, בשביל שהצילום יהיה הרבה יותר טוב. זה מתחיל בתסריט. שבו, זהו, תכתבו תסריט. כמה אנשים ראית בתחום שבאמת יושבים, לא רק בתחום, בכלל. כי הרי אתה מן הסתם מלווה הרבה בעלי עסקים, ולא רק יועצי נדל"ן. אז הרבה חושבים, אולי אני אקח טלפרומפטר ואני אקרא ישירות מטלפרומפטר, אבל דווקא זה עושה לך את הפעולה ההפוכה. אתה לא שדרן מקצועי, אתה לא יודע לקרוא מטלפרומפטר בצורה מקצועית, אז מה שקורה, שאתה יושב ואתה... מקצועות הנדל"ן של היום זה הדבר הכי חשוב שיש. למה ולא שיתתבלבל? בדיוק, ורואים את העיניים שלו זזות, וזה בעייתי. אז עוד טיפ שהוא מצוין, זה אל תזכרו את הטקסט מילה במילה, תזכור את הרעיון הכללי של הטקסט. אוקיי. אז אתה יודע מה הנקודה? בוא ניקח לדוגמה, אני עכשיו עושה סרטון שאני מדבר על... בוא ניתן לדוגמה, שוב, מקצועות הנדל"ן, אני מדבר למשל על למה חשוב לי לקחת עמלה. אז אני לא אחשוב מילה במילה מה כתבתי בטקסט, אני אקרא את הטקסט, אני אסתכל עליו, כשאני ארים את המצלמה, אני אזכור את הרעיון הכללי של הסרטון. נגיד, אמרתי, למה חשוב לקחת עמלה למה חשוב לקחת עמלה מהמוכר? למה הוא לא עובד בחינם או משהו כזה? בדיוק למה לא עובד בחינם, כי ברגע שנותנים לך תמריץ שהוא כספי מסוים, אתה תעבוד הרבה יותר קשה, אתה תפרסם, אתה תעשה הרבה יותר. אני יודע שזה הרעיון הכללי, אני פשוט אגיד את הרעיון הכללי וירחיב עליו. הרבה יותר מאשר לקרוא. ואז אתם תראו שכמעט בעצמכם לבד אתם תראו שברגע שאתם מדברים על משהו ואתם יודעים על מה אתם מדברים, אתם תגידו אותו הרבה יותר בביטחון, מאשר סתם להמציא משהו או לחרטט על משהו. אז אמרנו, 1, דבר לחבר בכל המצלמה, 2, תלמד את פחות המילים הם, בדיוק, תימנע מהמילים האלה. 3, תדבר תלמד את הרעיון, תשנן אותו, ולא את יש לי אפילו גם 4, שפת הגוף. רואה הרבה עומדים ככה, ממש לחוצים, או שהם עומדים מרפקים נעולים ומדברים, אני ב30 שנה האחרונות מטווחת והיא מספרת על עצמה, והיא מספרת ולא מתווכת. אני רואה הרבה אומרים מתווכת. זה מאוד מרגיז. אני מגיע לפואנטה. אין אורחת דין, יש עורכת דין. מתווכת, יש מתווכת. אני רואה את זה הרבה ברשתות, שלפעמים אתה נופל על שם מספר, אומר 2 במקום 2. הטעויות הקטנות האלה הן לא כל כך משנות. אנשים נורא לחוצים, אבל זה לא סרט קולנוע של טרנטינו שעכשיו זהו, אכלת אותה וזה מצולם וזה לנצח. זה סרטון לרשתות החברתיות בסופו של דבר. המטרה היא שגם לא תיצור אחד וזהו ותתלהב עליו, תיצור 10, 20, ובוא נודה בעובדות. כן. תעשה אחלה סרטון. אם הרעיון בו עובר והוא מעניין, אף אחד לא מטורף והכל, בוא, כמה יראו אותו. בדיוק, בסופו של יום, אני בעד שיראו אותו, אבל המטרה שלך הראשונית לא צריכה להיות ויראלי ולהתפוצץ, אלא להציג את עצמך כאוטוריטה מסוים. כי תחשוב על זה ככה, נגיד אני מאמין שאתה מפרסם בתור מתווך נדל"ן בהמון קבוצות. אתה בא מפרסם במלא קבוצות את הדירות שלך. בן אדם בא, רואה את הדירה הזאת, הדבר הראשון שהוא יעשה זה ייכנס לפרופיל שלך לראות מי אתה, אם אני רוצה לעבוד איתך בתור מתווך. אם הוא יראה שיש לך תמונות עם הילדים וסתם משהו מהמשפחה ויש לך 3 עוקבים בערך, שזה אמא, אבא וסבתא, כנראה לא יעבוד איתך, אבל אם הוא יראה שאתה מייצר תוכן באופן קבוע, אתה מעלה פוסטים, מעלה דברים מעניינים, מצלם כתבות, מעלה סטורים ועושה שאלות תשובות ודברים מעניינים, הוא ייכנס, הוא יצפה בסרטון אחד, בשתי סרטונים, יעבור קצת לדף שלך ויגיד בונה, זה בן אדם שאני רוצה לעבוד איתו. מישהו שהוא מקצוען, זהו, אני מתלהב, תכף הופך פה את השולחן ואני נהנה, אני מאוד נהנה. רואים שגם אני נהנה מה שאתה עושה. רואים כי אתה באמת, כמו שאמרת, התחלת גיל 9, אחר כך צבא, למדת העריכה, למדת האסטרטגיות, זאת אומרת, אם אני שומע ומבין נכון, אז אתה לא רק בא לצלם, אתה גם מבין מה לעשות עם זה אחר כך. או יותר נכון, לפני שאתה מצלם, אתה כבר יודע מה אתה צריך לעשות עם זה, אז אתה כבר מכין את זה מראש, כדי שזה יתאים לאסטרטגיה אחר כך. זה היתרון גם בלעבוד עם מישהו שהוא גם צלם וגם עורך, כי קוראים הרבה אנשים שהולכים לצלם בנפרד, ולעורך בנפרד, ולקופירייטר בנפרד, ואז אין תקשורת ביניהם, אז הוא רושם לך ככה, הצלם מצלם ככה, העורך לא מבין על מה דיברת בכלל מהקופירייטר, ועושים לך משהו שאתה לא יוצא מרוצה ממנו, אבל אם אותו בן אדם או אותה חברה נגיד באה וכותבת לך את הכל, ועושה לך את כל המעטפת הזאת ביחד, בדיוק אני אקביל את זה לעולם הנדל"ן, מישהו שעושה בשבילך את הכל, ואתה לא צריך לעשות... זה המצב האולטימטיבי, בגלל זה אנחנו מנסים תמיד בתור סוכני נדל"ן, יועצי נדל"ן, להחזיק אצלנו בארסנל, את היועץ משכנתאות שאנחנו עובדים איתו, ועורך דין שאנחנו עובדים, ואז גם
כולנו מדברים את אותה שפה ברגע שיש עסקה. אז בעצם מה שאתה אומר, מהתחום שלך, זה די אותו דבר. זה אותו דבר. הקופירייטר הוא אמור להיות מחובר לוויז'ן של הוא זה שבעצם מכתיב את הוויז'ן, הקופירייטר, וזה עובר לצלם ביחד עם העורך, וזה לא משנה אם זה אותו אדם או אותה חברה, אבל הם מדברים אותו שפה, הם יודעים איך להביא את זה מההתחלה ועד הסוף, כדי שזה באמת ישרת את המטרות של הלקוח. סבבה, ישב המתווך, עבר לו הפחד, צילם, מגניב. מה לעזאזל עושים עם זה עכשיו? אז ככה, יש לך כמה דברים שאתה צריך לעשות. דבר ראשון, ה-OBS, להעלות אותם לרשתות, לאינסטגרם, לפייסבוק, לטיק טוק. אני אישית אומר שתחום הנדל"ן אולי הוא קצת פחות בטיק טוק, זה פחות הקהל שלך, אבל ברגע שיש לך את הסרטונים מוכנים, לא מספיק שהעלית וזהו. אני אומר, יש נטוורקים שצריך לעשות אחר כך, בתור בן אדם שהעלה את הסרטון, הגיבו לך 30 אנשים, אתה פונה אחד לאחד מהם, היי, מה שלומך? שמח שהגבת לי. מפתח איתו שיחה מסוימת, זה עניין של מספרים בסופו של דבר. ברגע זה איבדנו את כל הקהל, ברגע זה כל המתווכים התנתקו מהשיחה, רק המחשבה של עכשיו, וואלה, הגיבו לי, אם זה קורה, כן, 30 אנשים, להתחיל לענות אחד-אחד, לא סתם, אבל אני צוחק, אבל אחרת... זה העבודה שלך בסופו של דבר, לפנות להמון המון אחרת אני איבדת את המשמעות של הקונקשן עם אותו... בדיוק, הגול הסופי, המטרה הסופית, זה החיבור איתם. אני רוצה שמלא יגיבו לי ושאני אגיב להם בחזרה. כי מספיק שהגבתי לו איזה משהו והוא הגיב לי בחזרה והוא שם לי עוקב, הבן אדם הזה עוד 7 ימים, 9 ימים יכול פתאום להקליט, היי בונה, מעניין אותי לעבוד עם ויקטור ולשלוח לו הודעה. אולי במקרה פתאום יצוץ לו איזה עסקה, איזה משהו. להמשיך להיות בתודעה. נכון, בדיוק. בוא נשאל, אז בעצם אמרנו את הטיפים האלה. סבבה, עשיתי, מעלה לרשתות, אחר כך יש את הנטוורקינג. נכון? נכון. איזה עוד דברים אתה יכול לבוא ולהגיד, חבר'ה, זה לא רק על להחזיק את המצלמה, מה הטיפים הראשונים? אז עברתי את הפחד, מחזיק את המצלמה ביד, אחלה, אני יודע מה לעשות עם החומר הזה, אחרי שצילמתי אותו, יש עוד דברים שאני צריך לדעת, אחרי שהוא צלם, עוד מעט נחזור למקום של איך בכלל לחשוב על הרעיונות, או מה אני רוצה לשדר, או דברים כאלה ואחרים שאתה מייעץ ללקוחות שלך. אבל מה עוד חוץ מהלהגיב לאנשים שיגיבו לי? מה עוד אני יכול לעשות כדי שהסרטון באמת, הסרטונים והתוכן שאני מעלה לרשתות החברתיות שלי, ייתן את התוצאה שאני רוצה, וזה בעצם להפוך להיות קצת יותר מוכר, ושיותר אנשים ירצו לעבוד איתי. כאן בעצם יש את האפקט הזה של הכמות. אם עשית סרטון אחד והגיבו לך והיה לך טיפה הייפ והעוקבים טיפה עלו, אז הכל יפה, אבל אם לא תמשיך ולא תהיה עקבי אחר כך, אז זה ירד. אז כאן אתה כבר נכנס למקום של עקביות מסוימת. העלית סרטון פעם בשבוע, תקפיד כל שבוע לעלות סרטון, לעלות פוסט, להיות עקבי. מה מבחינתך המספר? בהתחלה לפחות, אתה צריך לפחות פיסת תוכן אחת בשבוע, אם לא 2 לפחות. פוסט בשבוע, אחת לפחות, 2 לפחות, זה הכפלת לנו את העבודה פי 2 in a heartbeat, בחצי מילה אמרת לי 1, 2, זה כבר, אתה יודע הרבה יותר טוב ממני, כדי להעלות סרטון של 30-40 שניות, אנחנו מדברים על עבודה של שעה, שעה וחצי. זה לחשוב, זה לכתוב, זה לצלם, זה לערוך, גם אם הוא עושה את הכל לבד. וזה אני אישית, ואני מקווה שגם אתם חבר'ה תיקחו את הדבר הזה לידיים שלכם, אוהב לעבוד עם אנשים כמוך, זה חוסך לי זמן, ואני ממשיך להתעסק. בסופו של דבר אני גם חוסך לך זמן, כי תחשוב על זה שאתה צריך ללמוד, אם אתה מצלם מאייפון או אתה מצלם עם מצלמה, ללמוד צילום, ללמוד עריכה, לערוך בעצמך, לשים כתוביות בעצמך. גם אם אתה יודע את כל הדברים האלה פחות או יותר, אני ארגע לך המון זמן מאשר להביא לבן אדם שכבר ידאג לך ותשלח לו, ושבוע אחרי זה הוא שולח לך, היי, הנה 10 סרטונים שלך מוכנים, טק אליך. ויותר מזה, עד שאתה תלמד את זה, אני מדבר עליי, המתווך או לא משנה מה, בעוד חודשיים כל מה שלמדת כבר לא רלוונטי, אפליקציות תשתנות, בינה מלאכותית חדשה, אלוהים יודע מה. בינה מלאכותית, אני אישית גם דוגל להשתמש. רגע, נגיע לשם, אני כבר הבנתי, אתה צריך, רגע, חכה. אני קשב. יש לחבר'ה מלא שאלות, כי באמת כולנו רוצים לייצר תוכן, לא יודעים איפה להתחיל, לא יודעים איפה לסיים, וגם יותר מזה, להרבה מאיתנו זה לא מתאים פשוט. זה לא מתאים לא כי אנחנו, לא זה פשוט אין לנו צורך. בואו נדבר שנייה על חבר'ה שעובדים יותר מול לקוחות, פחות רוצים את החשיפה, פחות רוצים את זה, יותר אופרטורים כאלה ואחרים. אבל נדבר על אלה שכן רוצים, בסדר? אז אמרנו, נתנו את הטיפים איך לעבור את הפחד מהמצלמה. עוד מעט נגיע לאיך חושבים על הקונספט, אבל יש את הסוף. אמרנו שאמרת 1, זה לעלות ברשתות מן הסתם, 2, לתת אינגייג'מנט עם כל מי שיגיב לך, תגיב לו, תלחץ, לייק, משהו.
תראה לו שראית את התגובה שלו, תעשה איתו להגיב לו משהו כזה. בחזרה, להישאר אצלו בתודעה. העניין הוא... והדבר נוסף אמרת שזה בעצם העקביות, אחת לשבוע, 2 לשבוע, לא משנה מה, אם החלטת, לא לעצור בשבוע הראשון. יהיה לך את האנשים שיגידו לך, תעלה כל יום סרטון. אני אומר, פרקטית, זה לא הגיוני בתור בן אדם שהוא לא יוצר תוכן בעצמו, לעלות כל יום סרטון, אני מודע לזה, וגם אין למה. אני לא רוצה להעמיס על הלקוח גם יותר מדי, כי אם הוא רק יראה אותי יותר מדי, הוא כבר יראה את הפוסט העוד פוסט ויעבור הלאה כבר, הוא לא יחכה. במקרה הטוב, אם הוא לא כבר, יאללה בוא נוריד עוקב מהקרצייה הזה. בדיוק. זה לפעמים קורה. שאנשים יותר מדי תוכן, ואתה רואה שהתוכן כבר מאבד את האיכות שלו. אני יכול להגיד לך שהיה איזשהו ניסיון שאנחנו עשינו 3 שבועות, מאחד הגופים, הארגונים, לא משנה, ובמקום שיעלו לנו העוקבים הם ירדו. אוקיי, מה... העלינו 4 תכנים מדי יום. במקום שיעלו העוקבים הם ירדו, כי פשוט כמו שאתה אומר, העמסנו אותם. אז מי שהיה רגיל לקבל 1 ביומיים 3 מגניב, סבבה, קיבלתי מכם את התוכן, טוב לי. ברגע שהתחלנו לעלות 4 ביום, זה כבר קפץ להם כל כך הרבה פעמים. אני מסתכל על זה כמו מייל שבועי, אני אוהב לעקוב, יש לי אנשים שאני עוקב אחריהם, למשל, אני לא אתן את השם, אבל... בדיוק. קהילה שמפרסמת על AI, פעם בשבוע יש להם את המייל השבועי שמרכזים לי הכל במקום. פעם בשבוע אני מקבל, קורא את הכל. וואלה, מעולה. מסיים. ואני לא מרגיש את הצורך כל פעם לראות עוד תוכן ועוד תוכן, אני קורא פעם בשבוע וזה מעניין אותי. אגב, היום אתה צריך ממש להבין את העניין הזה של הרשתות, אני אישית גם מאוד דוגל בזה שתמיד תיישמו עוד כלי חדש, למדתם עוד משהו, תכניסו אותו לעסק, למדתם עכשיו רשימה, איך עושים רשימת תפוצה, תכניסו את זה גם לעסק, תעשו רשימת תפוצה. בואו נסכם מה עושים עם התוכן. אז אמרנו שהתוכן, עברנו לכל נקודות, יש עוד משהו שחשוב לי לדעת מה אני צריך לעשות עם התוכן שלי? לא, לפי דעתי זה באמת הקריטריונים החשובים שצריכים באמת לדאוג שיהיו קיימים בתוכן שלך. שאלות. איך אני מתחיל? מאיפה אני מביא רעיונות בכלל? מי אני? מה אני יכול לתרום עם כל מה שקורה עכשיו ברשתות? קחו שוב את הדף והעט, כי זו שיטה ממש טובה, אני אפילו אצייר לך אותה. יאללה, אבל אני אצייר אותה. אתה תדבר ואני אצייר ובוא נראה אם זה עובר. אז אני אגיד לך, כן. תרשום את המילה נדל"ן על הדף, באמצע. רשמתי נדל"ן. זה לא פייר, אני מכיר את השיטה, חבר'ה. תקיף אותה בעיגול. מתנצל, אני מכיר את השיטה, אני אשחק אותה כאילו אני לא מכיר. יאללה. עכשיו תוציא ממנה 4 קווים. 1, 2, 3, 4. כל אחד מהקווים תרשום באחד מי נדל"ן. 4 קווים, יאללה. על אחד אתה רושם מי נדל"ן, על אחד אתה רושם מה נדל"ן, עד מתי נדל"ן, ואחד איפה נדל"ן. כמובן יכול להיות כל שאלה, אבל אז אני מתחיל להבין מי נדל"ן. מי הם האנשים הכי חשובים שצריך לעקוב אחריהם בנדל"ן, רעיון לסרטון. מה 4 טיפים הכי חשובים שצריך בשביל להתחיל לסחור בנדל"ן. מתי הכי טוב לסחור בנדל"ן. מתי. ואתה פשוט... לכמה לעשות בכל אחד? לכמה לפצל? מתחיל לפצל אותם לעוד תתי פרקים, מתחיל לחשוב על עוד רעיונות. לכמה כל אחד? אסוציאציות. יש לך דרכים אחרות, למשל יש אנשים שקצת יותר מבינים ב-AI, אז הם פונים ל-Chat GPT או משהו, מבקשים רעיונות כלליים לסרטונים, שזה גם כן רעיון טוב. בסוף, אני לא מאמין ש-AI יכול לכתוב לך את הטקסט, כי זה לא עובד, מניסיון, אבל הוא יכול לתת לך רעיונות כלליים. ככה זה אמור להיראות אצלכם בסוף. תשבו עם עצמכם שעה, ויש לכם תוכן 1-2-3 קדימה. כמובן, תחשוב על... העניין הוא להתרכז בקהל יעד שלך. אם אתה אומר שאתה מתמקד למשל באנשים באזור השפלה למשל, תבין מה הכאבים הבעייתיים אצלם. אני אומר, אולי בוא ניקח תחום אחר שיהיה יותר קל להסביר עליו. מאמן כושר, אם הוא מתמקד עכשיו אך ורק בוא נגיד, אימהות אחרי לידה, אז הוא יחשוב מה הבעיות שמפריעות לאימהות אחרי לידה. כן. התכנים שהוא ידבר אליהם זה איך להוריד את 5 קילו אחרי לידה. זה איך אפשר להתאמן בלוז צפוף. שהיופי הוא שכל אנשי הנדל"ן הם אנשי מכירות. נכון. בסופו של דבר, הסוכנים, מתווכים, יועצי נדל"ן, משנה על זה. וכולנו מכירים את הנושא הזה של כאבים ופתרונות. נכון. אנשים קונים מכאב והם קונים מעונג. זאת אומרת, אתה אומר, חבר'ה, שבו, תחשבו מה הכאבים, ובהתאם לכאבים, או אפילו, זה לא משנה השם, יש אסוציאציות. קחו דף, תחשבו מה הכאבים של כל הלקוחות שלכם. בין אם אתם עובדים עם לקוחות יוקרה, סוחרי דירות, מזכירי דירות, מוכרי דירות, חנויות, לא משנה מה. תעשו רשימה אפילו, והנה, מצאתם את התוכן שלכם ל3 חודשים קדימה. ואיך אתם פותרים להם את הבעיה הזאת? זה מאוד חשוב.
ועכשיו אנחנו נעשה כניסה יפה, ובדיוק הפנייה לקריאה לפעולה, שזה בדיוק מה שאנחנו נעשה כרגע. זה חשוב, בכל סיום סרטון אתה צריך לתת פנייה לפעולה. זאת אומרת, אני פחות בעד כל סרטון למכור, אלא אני בעד לחלק את זה, אם אתה עושה 10 סרטונים, 5 מהם למכור, 5 מהם להוביל לפעולה של עקבו אחריי, כנסו לדף נחיתה, רוצים מתנה חינמית, שילחו לי הודעה. לתת להם איזשהו ערך מסוים, צפיתם, קיבלתם את הערך, עכשיו תעשו משהו בשבילי. עשיתם 10 סרטונים, 5 סרטונים, תנסו למכור משהו, 5 סרטונים, תנו ערך מתנה. תלוי, לפעמים זה גם 8-3, אם זה 8-2, 8-3 זה 11. קח אחד מתנה עליי. בסדר, אנחנו כבר 20 דקות מדברים. אז זהו, אז זה באמת חשוב, לשים בסוף איזושהי קריאה לפעולה, שהיא גם לא ארוכה, לא עכשיו תתחיל לעקוב אחריי בפייסבוק, באינסטגרם, עזוב אותך, תגיד פעולה אחת, תן לבן אדם פעולה פשוטה, לרוב הבן אדם שהוא מסיים לראות סרטון, הוא רוצה לגלול הלאה. אם אתה אומר לו, תעשה רק פעולה קטנה בשבילי, לא בצורה כזאת, תעשה רק פעולה קטנה. כנס ללינק, תירשם, תשים, תמלא פרטים, תעשה זה, אנחנו מאבדים אותו באמצע התהליך. בדיוק. שים לי עוקב, שלח לי הודעה. כנס לבעיות, דברים שהם יותר כלילים. התחום הזה של התוכן, של הבנייה, של הצילום, של הכל, הולך ונהיה במקום להיות פשוט יותר, הולך נהיה ומורכב יותר ומסובך יותר, ובגלל זה אני בא ואני אומר את זה גם לך וגם לאחרים. אין כמו להיעזר באנשי מקצוע. אגב, שזו בכלל הסיבה של הפודקאסט הזה שאנחנו עושים אותו בלשכה. בדיוק כמו שאנחנו מדברים עם לקוחות שלנו, שיש איש מקצוע למכור נדל"ן, יש אנשי מקצוע שיודעים לבנות לכם את התוכן ולעשות את הכל. אתה ממליץ קודם כל לנסות לבד, כי אין לנו יותר מדי זמן, אתה ממליץ קודם כל לנסות לבד, ואז לנסות, שאגב, זה שאלת השאלות, כן, שאלת השאלות. נדל"ן. למה? כי ההתנגדות הקבועה שאנחנו חושבים בעלי בתים, בהתחלה זה, רק עכשיו פרסמתי את הבית, תן לי לנסות לבד, והשאלת השאלות היא תמיד האם קודם כל לנסות לבד, ואז מתווך, או קודם כל מתווך, ואם לא הולך, אז אני שואל אותך אותו דבר. אתה ממליץ לאנשים קודם כל להתנסות לבד, להבין כמה זה קשה, ואז לפנות אליך, או קודם לפנות אליך, ללמוד, ואז להגיד, אוקיי, את הדברים הקטנים האלה, נווה, לימד אותי כבר איך אני יכול לעשות פה דבר קטן, שם דבר קטן, בגדולים אני אשב איתו, אנחנו נתכנן, נעשה את הכל. שזה בגדול, אני רוצה שזה יהיה כביכול אם אתה מסוגל לעשות את זה כסיכום כזה של כי נתנו להם כאן הרבה ערך, איך להתחיל, מאיפה, על מה לחשוב, הכל, שזה מגניב להלאה. אני בטוח שהם יכולים עוד ללמוד הרבה ממך, אבל מה היית ממליץ להתחיל? להתחיל עם איש מקצוע, או צחקו טיפה ותראו אם בא לכם בכלל להיות בפרונט? אז אני אומר, זה באמת תלוי באיזה שלב אתה. אם אתה ממש בתחילת דרכך, אתה רק כמה חודשים בתחום הנדל"ן ואתה עוד לא מספיק מנוסה, תנסה לבד. אני באמת מאמין שיש לכם טלפון שאתם יכולים להוציא, ויש היום גם אפליקציות שאתם יכולים לכתוב בתוכם את הכתוביות, תעשה סרטונים הכי פשוטים, צילום מהאייפון, כמה כתוביות, תעלה בשביל שיהיה לך איזשהו משהו. אבל אם אתה כבר מנוסה, אתה מעל חצי שנה בתחום, אולי אפילו כבר שנה, מרגיש שאתה כבר מכרת דירות, כבר התחלת להיכנס לעניינים, אתה יודע שאתה כבר רוצה לרוץ עם זה קדימה, תלך לבעל מקצוע, מישהו שיודע איך לעשות את זה. רגע מקצועי בנכס שלך. אני מסתכל על זה כמו שיפוץ דירה, אם זה משהו שהוא קטן ופשוט ואתה רוצה לשים פלסטר, לתקן איזה נורה, לסדר איזה חור בקיר, תעשה לבד. אבל אם זה עכשיו עבודה רצינית שאתה רוצה לשפץ את כל הבית, תיקח בעל מקצוע. ואני חושב עלה לי כאן רעיון, נדבר עליו אחרי הפודקאסט, אולי נחשוב על לעשות איזשהו משהו קטן לחברי הלשכה, איזשהו קורסונצ'יק קטן של... אני בדיוק בונה עכשיו... אתה יודע, משהו קטן, תחילת הדרך, משהו של כמה שעות, דיגיטלי, תיכנסו, תלמדו, תעשו אותו, תראו שאתם יודעים, מסוגלים ואוהבים את הדבר הזה ומשם להתקדם. אני אגיד לך, האמת, אני אחשוף קצת, אני בדיוק בשלבי בנייה של קורס איך לצלם ולערוך בעצמך בטלפון, לבעלי עסקים בתחילת דרכו, קורס שהוא באמת הרבה יותר פשוט וקליל שאפשר לבוא ולעשות. אני גם עובד על קורס טיפה יותר מסובך. איך פונים אליך, איך מדברים איתך, דבר לחבר'ה. אז ככה, אנשים, יש לכם כל מיני דרכים לפנות אליי. אופה, זה שלי. אז יש לכם כמה דרכים לפנות אליי, באינסטגרם, נווה ברגמן, בפייסבוק, גם נווה ברגמן, באנגלית. יש לכם... מה שלך? נווה ברגמן. אז תחפשו נווה ברגמן בכל הרשתות, גם הכישורים כולם יהיו פה למטה. אני שמח שצפיתם, אני שמח להתארח פה, אני ממש כיף. חבר'ה, תעקבו אחרינו, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, הרבה דברים טובים בדרך. וניפגש בפרק הבא.